בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים ליום השני בסמינר. אתמול עבדנו על שורש האדם ותפיסת התודעה וקרמה, ואנחנו נשמח כרגע בחצי שעה קרובה עד ההפסקה הראשונה, בעצם לענות לכל שאלה שעולה לכם מהטקסט, ממה שעברתם פה אתמול, ובכלל לתת ככה מקום לשאלות שלכם. אז let's start. שלום, בוקר טוב. לילה קלוסר. מקריאת הטקסט, יש כאן משהו שלא מובן לי ברמה הטכנית. אולי, אם זה טכני. הכרה, ויש כאן מילים נרדפות, נשמה, תודעה, הרוח האנושית, וגם נוסף כאן מילה שנקראת אנרגיה. אני חושב שיש הבדל בין תודעה לבין אנרגיה. זה דבר אחד. והדבר השני, לא מסתדר לי הקטע של הכרה, שמיעה וראייה. השמיעה והראייה מבחינה פיזיולוגית זה משהו טכני. יש עיניים, יש אובייקט, אתה רואה אותו, משהו במוח מבחינה טכנית עושה את השינוי ואתה רואה את האובייקטים. בעוד שההכרה היא משהו הרבה יותר מורכב, מה שכתוב, שהיא נודדת, שהיא כל הזמן משתנה, שהיא כל פעם מקבלת ביטוי אחר. שלומי, אני צריכה לעצור אותך, כי אחרת אני לא אצליח להגיד את זה. זה ארוך מדי. השאלה שלך ארוכה. אני לא אצליח לזכור אותה. שאל את השאלה, בבקשה. זה השאלה. הכרה, ראייה ושמיעה, היא לא צריכה הכרה. ההכרה, כי זה משהו טכני מבחינה פיזיולוגית. מה שקראתי זה משהו טכני במוח שמשנה את ה... שברגע שאתה, יש עיניים ויש... לא יכול להסביר את זה יותר. בסדר, אני הבנתי, אז זה הכרה. לעומת ההכרה שהיא משהו, כמו שאמרנו, היא כמו מחשב, היא כל הזמן נודדת, היא לוקחת אותנו לכאן או לשם. זה, יש פה, זה לא מסתדר לי מבחינה... אוקיי, מצוין. What is the correlation or the... Why do we call hearing and smelling and seeing as consciousness? He thinks that it is something very technical that happens in the mind or in the brain. So why do we call it consciousness? Actually, Shlomi, your teacher for this answer is not on this stage. המורה שלך לדבר הזה הוא לא על הבמה הזאת עכשיו. Your teacher is at the back of this room in this purple wrap-up on his father's chest. המורה שלך זה הדבר הזה שנמצא שם בתוך הידיים של אבא שלו. So she has hearing, seeing, smelling, pooping, every kind of consciousness at its root, as it's working, because she's born wonderfully, so she's functioning as a human being. היא רק נולדה, ויש לה את היכולת לראות, לשמוע, להוציא את היציאות שלה, כל התפקודים הטכניים, והיא עושה את זה בגלל שהיא יצור שנולד עכשיו, בן אנוש. But she has no consciousness in terms of reflection. אבל אין לה עדיין הכרה במובן של השתקפות. And to help you with the consciousness with the big C and the small C, let me tell you about the oriental view on the mind. הוא ייתן לך והוא יסביר לך דרך התפיסה המזרחית. So, mind with a small m is your sixth consciousness in the system of the eight levels of consciousness. It's your CPU, it's your conceptual thinking. המיינד בצורה הקטנה שלו זה התודעה השישית, מה שקוראים לזה ה-CPU, היא זאת שתופסת את הדברים בצורה של קונספטים, רעיונות. When she begins to talk, then her consciousness is activated because people talk to her and what she brought with her as linguistic consciousness begins to be active. כשהיא תתחיל לדבר, התינוקת, אז התודעה של הדיבור תתחיל להתפתח.
כתוצאה מזה שהיא מתקשרת עם האנשים שנמצאים מולה. And when that happens, everybody is overjoyed and happy. And she said, "Mama, you know?" said, "Wow, she's talking. Amazing." וזה רגע שכולנו מתרגשים ממנו. אנחנו אומרים, "וואו, היא אמרה אימא." זה מדהים. Okay. That's consciousness with a small C, and we need all that. We need our CPU in our computer. זה תודעה או מיינד, נקרא לזה בצורה הקטנה שלה. אנחנו צריכים את זה. אנחנו צריכים את ה-CPU. But she's not aware who is talking. אבל היא לא מודעת מי מדבר. Most of us, even when we are adults, we are not aware who is talking. אבל ואפילו אנחנו, כמבוגרים, אנחנו לא מודעים באמת מי זה שמדבר. But when we have the mind with the big M, or great mind, or universal consciousness, whatever you call it, כשיש לנו את התודעה הגדולה, הרחבה, התודעה האוניברסלית, איך שאנחנו רוצים לקרוא לזה? That's the mind, which is clear like space, clear like a mirror, and not one of the eight levels of consciousness. זה המיינד שהוא בהיר כמו חלל, בהיר כמו מראה, הוא לא אחד מהשמונה תודעות הקרות. So it's not your CPU, it's the operator. Big difference. זה לא ה-CPU, זה שמתפעל, השרת. So I think that says the matter straight with consciousness. הוא חושב שזה די מבהיר. What's important that your great mind, your true self, or universal consciousness is not part of the eight levels. It's not even a ninth, okay? It has no number because it has no name, no form. מה שחשוב זה שהטבע האמיתי הזה, אותה הכרה האוניברסלית שהוא מדבר עליה, היא לא חלק מהשמונה הכרות האלה. היא גם לא ההכרה התשיעית עצמה. זה משהו שהוא מעבר לזה. This is what you cannot know, but you can only experience. אתה לא יכול לדעת את זה, זה לא ברמה של ידיעה, אבל אתה כן יכול לחוות את זה. And some of our small consciousness or small mind, individual CPU, makes a lot of concepts, a lot of ideas, which has no background in any experience. We call that illusion. מה שקורה זה שה-CPU שלנו מייצר לנו הרבה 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 מחשבות, הרבה הרבה תפיסות, הרבה רעיונות, שאין להם שורש, אוקיי? That's it. וזה אשליה, דרך אגב. We had one, two, three here, before and then the fourth. Yeah. בוקר טוב. השאלה שלי היא, ממה שהבנתי מהטקסט, המטרה היא לא לייצר שום דבר בתודעה. From what you understood from the text, the aim is not to create anything in our mind. שהמסך ירק. שאני לא אשליך שום דבר, ואז שום דבר לא יחזור אליי, ואז הכל יהיה ריק. That the screen will be empty, that she won't reflect anything and anything won't come back to her. והמדיטציה, אם אני מבינה נכון, המטרה שלה היא לאזן את התודעה השביעית והשמינית, את התודעה שמפרידה, שופטת, את הרגשית הזאת, ואת השמונה שזה הזיכרון. המטרה שלה לאזן את הפרשנות שלנו. And meditation, the aim of meditation is to harmonize the eighth and the seventh and the eighth consciousness, the emotional consciousness or the discriminating consciousness and the intellect consciousness or the memory consciousness. ששניהם, שבע ושמונה, בעצם יוצרים את הקרמה. הפרשנות שלנו יוצרת את הקרמה. The eighth and the seventh and the eighth consciousness creates our karma. When we interpretate things that we collect from the outside, so we create the karma. Okay. אז עכשיו השאלה שלי היא, איך זה הולך ביחד לא ליצור דבר? How does it go together, not to create anything on one side? לעומת זה שאנחנו חיים בעולם, והמטרה שלנו לחיות בהרמוניה, שזה מתבטא בלעשות טוב. And from the other side, that we live in this world, and the purpose of our living here is to create good in the world or to help all beings. Look, I need to adjust some things in what you asked. הוא צריך קצת לסדר שם ככה כמה דברים. The seventh is not just emotional. התודעה השביעית היא לא רק תודעה רגשית. Just like the eighth is not just intellectual. כמו שהתודעה השמינית היא לא רק אינטלקט. Both are present in both. שתיהן נוכחות אחת בשנייה. And there's more. You know, the content of the eighth and the operation of the seventh, it comprises all your mental phenomena, not just thoughts and feelings, more, everything.
כל התוכן שנמצא בשמינית וכל הפעולה שנמצאת בשביעית יוצרת את כל התופעות שאנחנו, שיש לנו בתוכנו בחיים. Also, you don't just use the seventh actively and the eighth passively to make karma, you use the sixth too. את לא משתמשת רק בשביעית בצורה אקטיבית ובשמינית בצורה פסיבית שלה, את משתמשת גם בתודעה השישית. Because karma begins with attaching name and form together. That's when you have an entity. And this attachment of name and form is done by the sixth. That's how we learn languages, you know? התודעה השישית... הכרה? זה מה שהכרה? הכרה השישית יוצרת את המקום שבו יש את החיבור בין שם וצורה. Okay? And the good news is that the interplay and harmony of six, seven, and eight, plus the five physical senses, by itself does not have to create karma. It's very important. Otherwise, we couldn't be liberated. התפעול של, של שלושת ההכרות, השישית, השביעית, השמינית, בפני עצמו לא יוצר את הקרמה. אחרת לא היינו יכולים לעשות גם כן את התהליך הזה של לצאת מהקרמה עצמה. Otherwise, we couldn't really choose. We would only have fate. We wouldn't have a path. אחרת לא היה לנו באמת מסלול. הייתה לנו רק אמונה. Karma is created when you make something out of it in the seventh, and you make it either a positive or a negative identity. הנקודה שבה נוצרת הקרמה זה בהכרה השביעית, שבה את לוקחת משהו וממנו את מתחילה לעשות השלכה ולעשות איזושהי הפרדה. זה טוב, את עושה את זה כטוב, או את עושה את זה כרע. Okay. So, like I said yesterday, we use the seventh for proper distinction. We have to know that her job is a translator, Tamir is the host, I am the guest. We have to distinguish clearly between that. מה שצריך להבין שיש תפקיד מאוד משמעותי להכרה השביעית. היא עושה את ההבחנה. היא עושה את ההבחנה שזה התפקיד שלי עכשיו לתרגם, תמיר הוא המערך, הוא האורח, זאת אומרת, יש לה תפקיד משמעותי. But if we start to judge who is doing what and calling it good or bad, that creates judgment, that creates identity, and that creates karma, because it starts coming back. אבל בנקודה שבה אנחנו לא רק עושים את ההבחנה הזאת, אלא אנחנו מתחילים להגיד, אוקיי, התפקיד הזה הוא כזה, והתפקיד הזה הוא אחר, וזה טוב, וזה רע, אז אנחנו מתחילים כבר לייצר איזושהי קרמה, ואז זה, אנחנו מייצרים איזושהי הזדהות עם הדבר, ואז זה יחזור אלינו בחזרה. When you say, don't make anything, following our great teacher's teaching, it involves all six, seven, and eight supplied by the five senses. We use these as ports, but we use six, seven, and eight to make something. כשסונגסן אומר, סונגסן סונים אומר, אל תיצור דבר, don't make anything, זה אומר לא ליצור דבר בכל אחת מההכרות, מהשישית, השביעית, השמינית, בנוסף לחמשת החושים שלנו. So he used to say, don't make anything, only go straight, don't know, okay? You know, he always said that, three, one after the other. For many years I didn't see the connection. To translate it? Please. אז היה אומר, אל תעשה שום דבר. Go straight, לך ישר. And? Only go straight, don't know. That was the third, don't know. השלישי, don't know. והרבה זמן, הוא היה תמיד אומר את זה בצורה של שלושת המשפטים האלה יחד. והסיבה, את הסיבה סוני מבין, לא הבין בהתחלה למה תמיד הוא אומר את זה ביחד. He said that nearly every day when he answered somebody's question. To everyone. היה אומר את זה כל הזמן, כל יום, לכל בן אדם שהיה שואל אותו שאלה. Because if you make something, and you make an identity, that's how making works. You make good and bad, you make identity, then you cannot go straight. You start to go around, around that center of identity which you created. But it doesn't exist by itself. We have to make it. And if you don't make it, it's not there. הסיבה שהוא היה אומר את המשפט הזה, זה שכשאתה, הוא היה אומר, אל תייצר דבר. כי כשאתה לא מייצר דבר, אז אין דבר שאתה יכול באמת ללכת ישר. ברגע שאתה מייצר דבר, ואתה מזדהה איתו, אז אתה כל הזמן נמצא באיזשהו מעגל שחוזר ושוב ושוב ושוב, סביב אותו דבר שיצרת. ולכן אתה צריך להוריד את הדבר הזה, ואז אתה יכול ללכת ישר. And this samsaric cycle takes energy, and it results eventually in loss of energy, loss of clarity, therefore suffering. ובזה שאנחנו הולכים במעגליות שוב ושוב ושוב, אנחנו למעשה מייצרים הרבה הרבה סבל, כי אנחנו מאבדים את האנרגיה, ואנחנו מאבדים את הבהירות והצלילות שלנו. And the third one is, don't know. והמשפט השלישי היה, לא לדעת. If you go straight and don't make anything, you can keep don't know. אם אתה לא יוצר שום דבר, ואתה פשוט הולך ישר, אז אתה יכול לשמור בכל רגע
על don't know, על לא לדעת. In this case, don't know means clearly seeing, clearly hearing, clearly taste, smell, touch, think. Everything's clear because you don't make anything. You make something, you have hindrance. Then your mind is not clear. ו-don't know אומר, לא, רק לראות, רק לשמוע, רק להריח. כי אם אתה מייצר משהו, זהו. אתה יצרת לך מחסום, ובמחסום הזה, כך או כך, אתה תתקל בו. לא תהיה ברירה, אין דרך אחרת. Then the creativity that you mentioned in your question is unhindered, but clearly directed. ואז היצירתיות שאת הזכרת בתוך השאלה שלך, אין לה מחסום, אין משהו שעוצר אותה, אז היא יכולה ללכת ישר. And you do it, and you don't attach to it. You make it work, but you step back. ואז את פשוט עושה אותה. את לוקחת צעד אחורה, ואז פשוט קורה. אוקיי. I'll digest this. אני צריכה להקל את זה, באמת. Thank you. You're welcome. Yeah, one and two. כתוב כאן שלכולנו יש את הסיבה. כתוב כאן שלכולנו בהתחלה, כתוב שיש את הגוף, הגוף לא אמיתי, ויש משהו אחר שאנחנו קוראים לו ההכרה. אוקיי? וההכרה כל הזמן נודדת. זה מה שכתוב. אוקיי, it is written there that at the beginning we have the body, and the body is not real. It's not real, he's saying. It's not what? Real. It's not our true self. It's not our true self. And then we have the consciousness, and the consciousness always comes and goes from one place to another. And it's written, wandering. וכתוב, שהסיבה לזה, שהקונסנס שלנו כל הזמן בא והולכת, היא שלכולנו יש סיבה בסיסית. And it's written there that the reason for that, that it is because we have a certain cause or a beginning cause that creates this wandering of the consciousness. It's written here a basic reason that we there all a have basic a basic reason. Primary cause, we say. Okay, a primary what cause. Is it? What is this primary? Primary cause is actually what we make. הסיבה הראשונית זה מה שאנחנו יוצרים. And then we want it. ואז אנחנו רוצים אותה. Then we identify with it. ואז אנחנו מזדהים איתה. Then it becomes a cause or a root cause in the mind. ואז היא הופכת להיות סיבה שורשית בתוך התודעה שלנו. I'll give you an example. לדוגמה. When you were a child, I'm pretty sure that you ate ice cream. We all do. כשהיית ילד קטן, הוא בטוח שאכלת גלידה. So, we don't remember when we first ate ice cream, but we remember our favorite ice cream. אנחנו לא זוכרים את הפעם הראשונה שאנחנו אכלנו גלידה, אבל אנחנו כן זוכרים את הגלידה האהובה לנו. So, originally, ice cream is just chocolate, strawberry, whatever your taste that is. במקור, הגלידה היא רק גלידה, יש כל מיני סוגים של טעמים, שוקולדות, לא משנה מה הטעם. But your system interpreted taste as I like and I don't like. אבל המערכת שלנו התחילה לתרגם את זה לאני אוהב את זה ואני לא אוהב את זה. And this like and dislike is actually making something. So you made gelato the best for you because your tongue said I like this better than chocolate. אוקיי. ואז ההבחנה הזאת יוצרת לנו את ההבדל בין טעם אחד לטעם אחר. אני אומר אוקיי, את הטעם הזה אני באמת באמת אוהב. So then you have this very quickly in the I like gelato or my favorite is gelato. מה שאת קורא, אתה מייצר משהו שם כבר. ואז יש אני אוהב את הטעם הזה, gelato. So you have a primary cause. אז יש לך סיבה ראשונית. Condition, you go to an ice cream shop and immediately you want gelato because that's your favorite. Result, you get it and you eat it. ואז יש את התנאים. אתה הולך לחנות עצמה, וזה על הגלידריה, ואתה קונה את הטעם שאתה אוהב. אתה תואם אותו, ואז יש כבר את התהליך הזה. But the reverse is also true. אבל גם הדרך ההפוכה היא נכונה או אמיתית. Whatever and whoever appears in your life comes out of these primary causes. לא משנה מי מופיע או מה מופיע בחיים שלך, מגיע מהסיבות הראשוניות האלה. So you had to do something in your mind so that primary cause is there,
And in a given situation, some people get closer to you, some people stay further, some people talk to you, some people don't. Things happen to you, other things don't happen to you. That's all because of these primary causes in the mind, which together comprises your identity, or your I, my, me. למעשה, הדברים הבסיסיים, הסיבות הבסיסיות, מתנות לנו את כל החיים שלנו, את מערכות היחסים שלנו. בגלל הדבר הבסיסי השורשי הזה, שנמצא לך שם בתוך התודעה, אתה מתקרב לאנשים מסוימים או מאפשר לאנשים מסוימים להתקרב אליך. לאנשים אחרים אתה לא תיתן להתקרב אליך. וזה מה שמייצר לך את האני שלי, עצמי. Of course, that's why we are sitting here. We want to change the damn thing. Of course it's changeable. וזה בר שינוי, ברור שזה בר שינוי. בשביל זה אנחנו עושים את כל העבודה הזאת כדי לא להיות מותנים על ידי אותם סיבות שורשיות שנמצאות לנו בתודעה. Because of our reflection, we are capable of behaving differently. בגלל היכולת שלנו לשקף, להבין, לעשות לזה השתקפות וגם להתבונן בזה, אז אנחנו יכולים להתנהג אחרת. But by itself, this is not making us any better. בפני עצמו זה לא יחול שיפור או שינוי או אנחנו לא נשתנה. It only gives us the potential of reflection, and depending on the way you use it, you go up, straight or down. זה ייתן לנו רק את האפשרות לעשות איזושהי השתקפות, ואז אנחנו נוכל ללכת ללכת למעלה, ישר, למטה. Some people on this world who cause very big suffering to other human beings, they are very smart, very intelligent, very creative, and their direction is terrible because it causes suffering to other people on a massive scale, and they can reflect very well, very well. יש אנשים שגורמים להרבה סבל בעולם הזה, והם יכולים להיות מאוד אינטליגנטים, מאוד חכמים, מאוד, והם יכולים למשוך אחריהם כל כך הרבה אנשים, אבל הם גורמים לסבל גדול. So how we change another person? No, you change yourself. You don't change another, you change yourself. And that changes the other person. אם אנחנו נעשה את השינוי בתוכנו, אנחנו נגרום לשינוי באחר. That's why we call direction the most important. You have something, we have this wonderful Buddha nature, this capability, we have our karma. What do you do with it? And all together, this question is, what is your direction? That's why Sung San Sim taught us that. Direction, direction, direction. That's it. לכן מה שחשוב זה הכיוון שלנו. יש לנו כאן את כל הגוף הזה, את הטבע הבודה שנמצא בתוכנו, אבל מה שבאמת באמת חשוב, זה מה הכיוון שאנחנו, איך אנחנו משתמשים בזה, לאן אנחנו לוקחים את זה. ולכן Sung San Sim נהג להגיד כל הזמן, כיוון, כיוון, כיוון. זה הדבר שחשוב. אני רוצה לשאול למה החושים מוגדרים כשורשים, וגם למה הכוונה בששת סוגי האבק. She wants to ask about the senses, why do they call roots, and what the meaning sticks and dusts. You have a mirror in your bathroom, right? יש לך מראה במקלחת? And when you brush your teeth, you know, sometimes we look at ourselves, it's kind of interesting, we look at ourselves brushing our teeth in the mirror. We all do, you know, sometimes. ויש איזושהי תופעה מדהימה כזאת, שאנחנו רואים את עצמנו ככה מצחצחים, מתבוננים בעצמנו מצחצחים שיניים במראה. And as you do your wonderful job with your teeth, sometimes a little white spot, boom, just gets on the mirror. בשעה שאנחנו עושים את זה וכולנו מכירים את זה, אז לפעמים איזושהי טיפה קטנה לבנה ככה הולכת ועל המראה. Sensation is brushing your teeth. החושים והתחושה היא להבריש את השיניים. Then the sensation reaches your consciousness. Boom. ואז התחושה משיגה או מגיעה אל התודעה שלנו. ואז boom. I'm washing my teeth. Brushing my teeth. You know, that's the sensation. אז אני מזהה. אוי, הנה, אני מצחצחת שיניים. And it's confirmed by the physical stuff, you know, everything that happens in your oral cavity. So it's a match. That means it's real. If your mind says it, your body says it, it must be real. Well, that's what we think. ואז אנחנו, יש לנו התאמה בין מה שאנחנו מזהים כפעולה, וגם בין הפעולה הפיזית עצמה, יש התאמה. זה כאילו נראה, אוקיי, זה בסדר, זה אמיתי לפחות. But this little white spot on the mirror is our attachment, our identification. אבל הנקודה הלבנה הזאת על המראה, שקפצה ככה על המראה, זה ההזדהות שלנו. And that's where the mirror is not clear.
וזאת הנקודה שבה המראה שלנו לא בהירה. That's why we call it dust. לכן אנחנו קוראים לזה אבק. Because it covers the mirror. כי היא מכסה את המראה. יש לי שאלה אם אם יכול להיות שנמות נגלה או לא נגלה שכל מה שדיברנו לא היה נכון. He has a question. Is it possible that when we die that when then we realize that everything that we talked right now was not true? It is possible. Can. Would you like that? I thought so. I don't know. maybe it's all thoughts from our brain and nothing is real from what we think right now. אולי זה רק מחשבות מהמיינד שלנו, מהמחשבה שלנו, מהמוח שלנו, וזה לא באמת, זה לא אמיתי. If you say, if what you say is true, that there is actually one thing which is real. אם מה שאתה אומר זה נכון, אז יש משהו אחד שהוא אמיתי. This sentence which says nothing is real. Well, that's real. המשפט הזה שאומר שום דבר לא אמיתי, זה אמיתי. But if it's true to your principles, then nothing is real is also not real. אבל אם זה הולך לפי העקרונות שלך, אז שום דבר לא אמיתי הוא גם לא אמיתי. What I can tell you from the bottom of my heart is that when you lose this brain, you lose this thinking too. That's for sure. הוא יכול להגיד לך, אם כן נשמתו, כשתאבד את המוח הזה, אתה תאבד גם את החשיבה. What else happens depends on you. מה יקרה? כל השאר? תלוי בך. סוג זה הסוני, we also used to say, you make, you have, so be careful. סוג סנסונים היה אומר, אתה מייצר, יש לך את זה. תיזהר במה שאתה מייצר. Next. Soon, and... Okay, we will have you this time. Got you. Okay. השאלה שלי קצת דומה ומתייחסת גם לאחרות. ושוב מתייחסת לקרמה שלנו. יש פה התייחסות לזה שאנחנו מייצרים מצד אחד קרמה, מעצם זה שאנחנו חושבים או עושים טוב או לא עושים טוב, ויש גם פה זה שכל הקרמה זה רק נדמה לנו, זה סוג של אילוז'ן ולא באמת קיים, אין באמת בנק של טוב ורע. Okay. In a way, we say that we create karma. By doing that thing or the other thing, we create the karma. But on the other way, on the other side, we say that karma is an illusion. It not really exists. Have you been to theater? I remember that one. It's created. And when you are in there, whether on stage or in the audience, it seems so. That's why we go there. We want to feel this absorption into a created reality, and it's created, we all know that. בתיאטרון, כל מה שאנחנו רואים, זה משהו שמומצא, אבל אנחנו נמצאים שם בתוך החלל הזה, ואנחנו רוצים להתבונן ולצפות בדבר הזה שהוא מומצא על ידי משהו אחר, או האנשים האלה שנמצאים שם על הבמה. But while you are in that theater, you believe that those folks up on stage are Romeo and Juliet, and if they are good actors, they also believe that they are Romeo and Juliet. We all believe that. בזמן שאת בתיאטרון, את באמת כאותו רגע מאמינה שבאמת זה רומאו וזאת יוליה. ואם השחקנים עצמם הם שחקנים מאוד טובים, אז הוא יהיה באמת רומאו והיא תהיה באמת יוליה. And if it's a good performance, it's a catharsis, means purification. ואם זאת הופעה טובה, התחוש היא קתרזיס, איזשהו סוג של ניקוי פנימי. So my question to you is, and that's your homework, why is it a catharsis to watch a good theater performance? Why is that? We all feel that. Why? ושיעורי בית שלך, זה לשאול למה? למה אנחנו חשים קתרזיס כשאנחנו רואים איזושהי הצגה טובה? What is that cleansing? What are we cleansed of? What do we get rid of, you know, when that happens? ממה אנחנו משתחררים? מה אנחנו מטהרים כשאנחנו חווים קתרזיס? Last question. אתה אומר שיש את ההכרה השביעית והשמינית
שאחרי שאנחנו מתים, הן ממשיכות לחפש גוף אחר, בהתאם לקרמה שלנו. You say that, we say, that there is the seventh and the eighth consciousness, after we die, they go and search for another body, and to cling to it. But it depends on our karma. אבל אם אנחנו לא מייצרים קרמה, לאן אנחנו הולכים? So if we do not create karma, where do we go? Very good question. If you use all the fuel from the car, so all the karmic desire and anger is gone, no more fire, and the car stops, where does it go? אם אתה משתמש בכל הדלק, מה שנקרא התשוקות והרצונות הקרמטיות שלנו, וכל הדלק נשרף, לאן המכונית תגיע? לא יודע. Don't know. Keep that don't know, then you get this liberation from karma. Because it goes the other way around. תודה. Thank you. Thank you everybody, let's have a break. בואו נצא להפסקה 20 דקות, חבר'ה.